קוראים לי טים. יש לי את ההורים הכי טובים בעולם. בוקר אור. היום לוקחים את הילדים לעבודה? באמת? היינו רק שלושתנו, משפחת טמפלטון. החיים היו מושלמים עד שהגיע היום הגורלי. טים, תראה מי כאן. בוא תכיר את אחיך הקטן המתוק. תראו אותו, הוא לובש חליפה, נו. הוא כזה תינוקי בוגר. וגם יש לו מזוודה. אף אחד לא חושב שזה, או לא יודע, קצת מטריד. טוב, לך הייתה טאטה לבובה עד שהיית בן 6. זה לא קשור בכלל לבובה. תאמין לי, יום אחד אתה תאהב אותו בכל לבך. אין שום סיכוי. מאוד מבולבלים. אבל נראה לי שהילד עלה עליי. ודאי נמר, התינוק. פלוצקקי! אני צריך לטפל ביוד למדלת. אתה מדבר! גוגו גגה. לא, אתה באמת יכול לדבר. בסדר, אני יכול. עכשיו נבדוק אם אתה יכול להקשיב. תביא לי ספל אספרסו ותברר אם יש כאן באזור מסעדת סושי. אני אחסל מישהו בשביל רול ספייסי טונה ברצינות. תקנה לעצמך משהו נחמד. It's your thing. אתה פשוט סיוט. לא פשוט, נגיד שאני הבוס. בוא נראה מה יקרה כשההורים ישמעו על זה. אוו, איזה שנץ. קטעתי אותך?